הקיץ הזה, אירופה התמודדה עם הטמפרטורות שלא חווה ב-200 שנים האחרונות. החום הבלתי נסבל במשך מספר שבועות גבה חיי אדם רבים והפך את שטחים הפורחים לגיהנום בוער. מפלס המים של רוב הנערות באירופה ירד משמעותית. בעלי חיים וצמחים של ים התיכון נמצאים בסכנה, בשל העובדה שהמים מול חופי איטליה, ספרד וצרפת התחממו לטמפרטורות גבוהות במיוחד. השירות המטאורולוגי הלאומי, מטאו צרפת, קבע את יולי 2022 כחודש השני הכי יבש שנרשם בצרפת. במשך כל החודש ירדו 84% פחות משקעים בהשוואה לסטטיסטיקה הממוצעת של שנים קודמות. מצב זה אילץ את הרשויות להטיל הגבלות על צריכת המים. ב-62 אזורים הוכרזה רמת סכנה הגבוהה ביותר, שבה מותר להשתמש במים רק למקרים הכרחיים ביותר. הבצורת הייתה לא נורמלית השנה. אנחנו משתמשים בשיטות קטיף חדשות כבר 30 שנה, אבל עדיין השנה הזו היא השנה הגרועה ביותר שהייתה לנו אי פעם, למעט כששנה אחת מתוך 10. יש לנו ברד, אבל השנה נפגענו מבצורת. נאסוף רק חצי מהיבול. הגבלות קפדניות על השימוש במים הוטלו גם במדינות אחרות. לדוגמה, בבריטניה חלק מאזורים איסרו על השקיית דשא, שטיפת חלונות, מכוניות ושימוש בבריכות דקורטיביות ובריכות ילדים. ברור שזה משאב שיכול גם לא להיות לנו כאן, כי אנחנו משתמשים בו כל הזמן, אז כשיש לנו תנאים כאלה, כמו עכשיו, אני חושב שזה הגיוני שנוסיף אמצעי זהירות כדי למנוע מחסור במים. בארצות הברית, נבדה, בגלל חוסר במים, בפארקים מוסרים באופן מסיבי דשא טבעי ומחליפים אותו בדשא מלכותי. מחסור חריף במי שתייה נקיים כבר הביא מיליוני אנשים על סך ההישרדות. הרי למים יש חשיבות עליונה לחיי האדם ולבריאותו. וזאת למרות העובדה של האנושות, יש כבר טכנולוגיות שמאפשרות כבר עכשיו לספק מי שתייה נקיים בקלות לכולם. מים מהאוויר. מחוללי מים מהאוויר מאפשר לך להפיק עד 3,000 ליטר מי שתייה ביום, וניתן להגדיל אותו עד מיליון ליטר. יכול להיות נייד ונייר. הם יכולים לפעול מכל מקור אנרגיה, ובכל תנאי מזג אוויר, אפילו במדבר הצחייה. משמשים לצרכי הצבא בחלק מהמדינות, והוכיחו את עצמם גם במצבי חירום. לדוגמה, בשנת 2010, לאחר רעידת האדמה בהאיטי, הגנרטור הפיק אלפי גלונים של מים נקיים לשתייה, לשטיפת פצעים ולניתוחים. האם אתה מסכים למות מצמא? בנוכחות טכנולוגיה כמו מודרנית,